משהו, למה כאן סטארלנד? אני מצטער אם אני מדבר טיפה חלש היום, כי אני רק עושה מדריך טיפה קטן על תוכנת צילום, ואיפה להוריד אותה אני לא אראה לכם. אני בעצם, אם אתם רוצים לדעת איך מורידים אותה, אני רוצה להגיע ל-20 לייקים, אז אם אתם רוצים לדעת איך מורידים את התוכנה, תנו לי 20 לייקים, תפרגנו, ואז אולי גם אתם תוכלו להשתמש בתוכנה. התוכנה היא DxStory, זו תוכנה שפיודיפיי משתמש בה בזמן האחרון, דווקא עובד למצוין. סורי על זה, ההתחלה, פשוט הדברים האלה לא עובדים בגלל שזה בעיה עם נט פריימוורק, אל תדאגו, לכם זה לא אמור לקרות. אם זה קורה לכם לא נורא, אתם יכולים לצלם. כמו שאתם רואים יש לי את התוכנה המלאה, אני לא יכול להראות לכם איפה הורדתי את זה, אבל מה שאני אגיד לכם, אוקיי, בואו נתחיל באמת את זה. אני מעדיף שלא תיגעו בזה. אם אתם רוצים למשל שלא יהיה זה למשל וזה למשל וזה למשל כל אלה שעכשיו שמתי אפשר להוריד, וכמובן גם זה אפשר להוריד פה את הכל, רק שאני משאיר את ה-FPS. אפשר גם לעשות בדיוק איפה אתה רוצה את זה, אפשר גם לעשות disable, להעיף את זה, אבל אני מעדיף פשוט לשים את זה כאן, ככה אני רגיל בגלל פרפס, כי פעם צילמתי עם פרפס, הפסקתי לצלם פרפס כי זה הרבה יותר נוח עם זה, כאילו לא הרבה יותר נוח, טיפה קצת קשה יותר להשתמש, על הרבה יותר טוב, ואין FPS דרופ שפעם פשוט הולך הכל, יש טונות של לאגים, כמו שראיתם בסרטון הקודם שלי, שבאמצע הסרטון פשוט הלך כל משחק, הוא הפך להיות לאגי בטירוף, לא יכולתי לשחק, אז זה היה בגלל הפרפס, ועכשיו זה לא עושה את זה. אז בואו נחזור לכאן לשלישי. אז כאן אתה בעצם מוסיף פולדר שבה הסרטונים יישמרו בהם. אני הכי אוהב פשוט לפתוח תקיעה בדסקטופ שנמצאת לי אצלי כאן, ושם אני אשים כל הסרטונים שלי. כמו שאומרים עדיין אין לי שם כלום, אבל אם אנחנו נעשה ככה אפשר לבדוק עד כמה מהר עובד לי הדיסק שבו אני שם את הסרטון. מעל 100, כמו שזה אצלי, זה הכי טוב שיש. אם זה יהיה לכם 40, אני מעדיף שתשימו את כמו שאומרים, את ה-FPS ל-30, בגלל ש-30 זה בעצם ה-FPS של יוטיוב. אם אתם הורידו את זה, אז זה כבר לא יהיה ב-FPS של יוטיוב, ויוטיוב יראה את זה קצת מוזר, אבל 30 זה ה-FPS של יוטיוב, ואני ממליץ לכם לשים את זה על 30. וחזרנו, סורי על זה, היה לי קצת בעיות. אוקיי, 30 FPS. 30 FPS זה בעצם ה-FPS של יוטיוב, אתם לא צריכים לעשות יותר מזה. אני ממליץ לכם לעשות 30 ו-60 לקומנטרי, לבלק אופס 2 ולדברים כאלה, לקל אוף דיוטי וכאלה, כן. אבל כללי למיינקראפט ואנטרן וכל הדברים האלה הקטנים, 30 FPS זה מה שאני ממליץ. אוקיי. אז כל אלה, אל תיגעו בכל אלה. אם אתם רוצים אתם יכולים ללחוץ פה על סייז ובעצם לבחור את הגודל של זה, אבל אני אומר פשוט אל תיגעו בזה, זה יהיה בסדר גם לא תיגעו. אוקיי, כאן זה החלק הקריטי שאנשים לא מבינים מה לעשות. אתם צריכים בעצם, כמו שאתם אומרים, זה עושה לי רקורד לספיקרס, Realtek High Definition Audio. אז כדי לעשות רקורד סאונד, כמובן אתם חייבים שזה כאן יהיה על V, זה חייב, אז תשימו לב לזה, ואל תיגעו בכל אלה. אני ממליץ לשים את זה ככה, ולהשאיר את זה ככה, וכמו שאתם רואים יש לנו גם את זה, זה כבר 2, ובעצם כשלחצתי פלוס, אז זה הוסיף לי עוד אחד, וזה 2, ואז אנחנו יכולים לשים פה גם את המיקרופון ועל ווליום, איזה שאתם רוצים. ועכשיו יש לכם 2, זה צלם לכם את שלכם, את שניהם, רק שאני משתמש לא בזה בגלל שזה מצלם את האודיו טיפה לא טוב, אז אני משתמש Audacity או משהו כזה, Audacity, שזה גם תוכנה שמצלמת רק את האודיו שלך, רק את מה שאתה אומר, ואת זה אני אצלם רק את מה שיש בתוך המשחק, כי זה לא תוכנה כל כך לאודיו, אבל אם אתם רוצים אתם יכולים לשים ככה, זה באמת אני פשוט אוהב את האיכות הזאת. אז סקרינשוט זה בעצם לצלם תמונות. אני לא חושב שיש הרבה יוטיוברים שמשתמשים בזה. בואו נעבור Advanced, פה יש default settings ובלה, כל אלה אני לא נוגע, ואני לא מעדיף שגם אתם לא תראו, למרות שאפשר בעצם לעשות כמו שאומרים את ה-Limit Video FPS
30 או 60, או שאתם יכולים לעשות אפילו יותר, אבל את זה אתם יכולים להחליף ל2, זה בעצם מה שאני ממליץ, אני תמיד משאיר את זה ל2, לא יודע למה זה היה 1. עכשיו זה בעצם מה שאני ממליץ, אל תיגעו בזה, כל אלה לא צריכים לדעת, וכאן זה פשוט אומר לכם האם אתם מחוברים, האם אתם מקוריים, וכמו שאומרים, license registered, אצלי unlimited, זאת אומרת, אני יכול להשתמש בזה עד אינסוף, זה לעולם לא ייגמר. אז מקווה שנהנתם בסרטון הזה, לייק וסאבסקרייב, אם אהבתם את הסרטון, ספרו לנו לכם, ויאללה ביי.